במשך שנים היה יוסי שדה חבל ההצלה של בני נוער במצוקה. אז עלו נגדו טענות על התנהגות מינית בלתי הולמת, בשל כך הוא גם לא הדליק משואה ביום העצמאות. בסופו של דבר התיק נסגר מחוסר אשמה, אבל למרות זאת החליטו במשרד הרווחה לסגור את החווה שלו. בשל כך הוא מחליט לדבר לראשונה עם כתבתנו שרה בק. היה פה עוול גדול, לי, למשפחתי, לכל הילדים פה בחווה, לכל הבוגרים בחווה. אחרי שגזר על עצמו שנות שתיקה, יוסי שדה מחליט לדבר. אנחנו מטפלים בילדים הכי קשים שנמצאים בארץ. זאת אומרת, חבר'ה שהמוסדות הרימו ידיים לגביהם, אחרי בתי סוהר, אחרי מוסדות סגורים. הכל התחיל לפני כשנתיים, רגע לפני שיוסי שדה אמור היה להדליק משואה ביום העצמאות לתפארת מדינת ישראל. יוצא העיתון מעריב בכתבות שמהן עולים חשדות שיוסי, שהקים לפני 18 שנים את חוות שדה בר, חווה שאליה הגיעו נערים שנפלטו מכל מסגרת, הטריד מינית תלמידים, אפשר לנערים לבקר בבתי בושת, והיו גם טענות על התעללות בחיות. חקירות הקודמות של המשטרה נמצאו כעלילה נטו, ופרקליט המדינה סגר אותם. מחוסר אשמה. מחוסר אשמה כמובן. איך אתה מגיב על הטענות שהיו פה במימונך, ילדים שהלכו לבתי בושת ושהיה פה אלכוהול? א', אני שולל את הטענות חד וחלק. ב', אני מקבל סרסורים, אני מקבל נרקומנים, אני מקבל סוחרי סמים. אני לא צריך ללמד אותם איך ללכת ומה לעשות. לא נחשפתי ולא שמעתי על דברים שהם בלתי מוסריים בשום תחום. להפוך הוא. ערכים שאני ראיתי שאנשים קיבלו, ערכים חיוביים. טענו שאני, תחת המטריה שלי, התבצעו פה הפקרות מינית ובחורות נכנסו. היה פה מקרה אחד בודד שדווח עליו, ולאחר שדווח, אותה בחורה הורחקה. כדי לנקות את שמו ואת שם החווה, יוסי עורך לנו סיור שם. הילדים והבוגרים עובדים בדיר ומייצרים מוצרי חלב. אבי פורש הייטק הקים עם הילדים מפעל רווחי של עסקה בגפת זיתים. רפאל, קיבוצניק מרמת יוחנן, מלמד חקלאות, וחלקם גם ניגשים למבחני הבגרות ועוברים בהצלחה. כל שופט שהיה שואל אותי מה אתה רוצה להיות, הייתי אומר לו, העבריין הכי גדול בעולם. לא ראיתי דרך אחרת, לא הכרתי דרך אחרת. חיים הגיע לפני 9 שנים לחווה, אזוק מלווה ב4 שוטרים, אחרי שגנב ניידת משטרתית, ובמהלך מרדף אף ירו לעברו. הגעתי למקום שבאמת גרמו לי שאני יכול להאמין באנשים, לסמוך, לקבל פידבקים טובים על מה שאתה עושה, ולא ענישה, אלא יש מישהו שדוחף אותך קדימה. אחרי תהליך ארוך חיים סיים את שירותו כלוחם בגולני, כמו רוב הבוגרים שהתגייסו לשירות קרבי. היום הוא גר בחווה ואחראי על שיווק גבינות העיזים שהם מייצרים. לוי נשלח על ידי גורמי הרווחה לשדה בר כחלופת מעצר. המקום הזה נתן לי חיים, הוא שינה אותי 360 מקצה לקצה. חקירת המשטרה שנפתחה בעניין נסגרה מחוסר אשמה כאמור. ועדה של משרד הרווחה הודתה שיוסי שדה הציל נפשות, אבל ציינה שלא היה פיקוח ראוי על החווה ונמצאו ליקויים בהתנהלות החווה כולל מתירנות מינית. הם לא פוסלים על הסף את המוסד שהיו לקבלות, אבל מתכוונים להוציא את הילדים מיד אחרי פסח עד שיהיה לחווה מנהל אחר. אני חושב שזה עוול המקום הזה, וזה בעיקר הפסד למדינת ישראל.